שלום. הצטרפתי לצוות הליווי של תומר כשחיפשתי מקור הכנסה נוסף למה שאני עושה במשך החיים שלי, וגם בגלל שאני נמצאת בקצה ארץ, וזו דרך טובה, נוחה ונכונה לי, דרך האינטרנט, מה שנקרא על גבי האתר, על גלי האתר. תומר, ממש לא ברור לי למה, סוג של מקריות, מה שאני אומרת שאין מקריות. הגעתי, בדקתי, הצצתי ונפגעתי, הרגשתי שיש לי כאן מישהו שהוא אמין, שאפשר לסמוך עליו, שהוא לא מוכר לי עוד איזה אשליה שמתנפצת מהר ועולה הרבה כסף. חיובי. הרגשתי נוח לעבוד איתו, ובאמת כך היה. אני כבר די זמן נמצאת בתנועה הסלולרית, אני עובדת די הרבה זמן בזה, אני מקדישה בערך שעה ביום, עם הצלחות, בהחלט. אני עוד לא יכולה להגיד שאני יכולה לקנות את המכונית יוקרה הראשונה שלי, אבל אני בהחלט מתקדמת אל היעד הזה. למה אני ממליצה? ראשית, זאת חוויה מעניינת, זו התנסות במשהו שאני ממש רחוקה ממנו, לא מבינה בזה, לפחות כך חשבתי, אבל לאט לאט מסתבר שלא כך הוא. לא צריך להבין לפני, אפשר להבין תוך כדי, מתקדמים בתהליך. זה מעניין, זה עסק לכל דבר, צריך לשמור עליו, צריך לעבוד בו, צריך לפתח אותו, צריך ללמוד כל הזמן. זה מסוג דברים שאני אוהבת כשיש עסק, הוא אמין, הוא אמיתי, והליווי הוא צמוד, הוא אישי, הוא חם ונעים. יש צוותים, ובכל צוות יש מנחה, והצוות הזה הוא אינטרנטי, שגם זה מאוד נוח, כל אחד בקורסתו הנוחה פחות או יותר, משתתף בדיון משותף, מנסים להעלות משהו ביחד, לומדים ביחד, חוסכים ביחד, הוצאות מיותרות.